אני רוצה רק לחזור אליך. סיפרת לי מקודם שיש לך סטארט-אפ שבעצם בנה מטבע שעוקב אחרי מטבעות אחרים, אם אתה יכול קצת להסביר יותר טוב ממני. כן, אז באמת בהקשר הזה של המטבע של טראמפ, אז בעצם הציבור, כשהוא בא להשקיע בקריפטו, הוא צריך לעשות את ההבחנה בין מטבע שאין מאחוריו שום דבר, כמו שדודו אמר, וזה רק איזשהו משהו ויראלי שהולך לחלוף, לבין מטבעות שהם מובילי שוק ויש מאחוריהם ערך אמיתי. אוקיי. כמו טכנולוגיה מסוימת שהם פיתחו. עכשיו, מה שאנחנו עשינו בחברת ביטסטוק, אנחנו בעצם פיתחנו מטבע שמתפקד כמו קרן סל של 10 המטבעות הקריפטו הגדולים ביותר מבחינת שווי שוק, ובמקום שעכשיו משתמש קריפטו יבוא ויקנה 10 פעולות של מטבעות, את ביטקוין ואיתריום, וכל פעם הוא צריך לתפוס את השאר שלהם, אז בעצם יש את TBC, אוקיי? שזה בעצם הסימבול של 10 best coins, 10 המטבעות הטובים ביותר, ובלחיצת כפתור, כשהוא קונה את TBC, בעצם הוא מחזיק 10 מטבעות מובילים, כולל ביטקוין, איתריום, סולנה, בייננס וכו'. למה לעשות את זה בשביל פיזור? בדיוק, א', בשביל פיזור, זה מפזר את הסיכונים. 2, זה המטבע הפופולרי, זה הכלי הכי פופולרי שקיים בשוק ההון, תעודות סל, S&P 500, כולם מצמידים היום למדד המוביל ביותר, אז אותו דבר צריך שיהיה כזה מדד מוביל בקריפטו. למה שאני אקנה את המטבע הזה ולא אקנה פשוט תעודת סל, כמו שהונפקו עכשיו, שעוקבת אחרי המטבעות? אז כן יש תעודת סל שעוקבת אחרי ביטקוין לבד, או אחרי איתריום לבד, אבל עדיין אין תעודת סל שעוקבת אחרי כל 10 המטבעות המובילים ביותר.